פרשת השבוע, פרשת שמיני, כתוב את העניין הזה של מיטתם של נדב ואביהו. כתוב בפסוק, ויאמר משה אל אהרון, הוא אשר דיבר השם לאמור, בקרובי אקדש. אומר רש"י עליו השלום, הוא אשר דיבר, היכן דיבר, הקדוש ברוך הוא כבר הודיע למשה רבנו, שידע שביום הראשון של חנוכת המשכן, באלף בניסן, עתיד למות מישהו. עתיד למות מישהו, אפילו שזה היה יום של שמחה, הקדוש ברוך הוא אמר, עתיד למות מישהו. אומר רש"י, אמר הקדוש ברוך הוא, ונועדתי לך שמה, לבני ישראל, ונקדש בכבודי. אל תקרא בכבודי, אלא במכובדי. אמר לו משה לאהרון, אהרון אחי, יודע הייתי שיתקדש הבית במיודעיו של מקום. ידעתי שיקרה משהו. והייתי סבור, או בי או בך. הייתי בטוח שמי ייפטר, או אני או אתה. עכשיו רואה אני שהם גדולים ממני וממך. כי אם הקדוש ברוך הוא בחר בהם ולא בחר בי ולא בחר בך, סימן שהם יותר גדולים מאיתנו. כתוב שהקדוש ברוך הוא בשעה שלוקח צדיקים מן העולם, הקדוש ברוך הוא מתכבד על ידי כך. כך אומר רש"י, כשהקדוש ברוך הוא עושה דין בצדיקים, מתיירא ומתעלה ומתקלס. כי הבריות אומרות, אם באלו עושה כך, כל שכן ברשעים, ואז הרשעים פוחדים לעשות דברים. אז אם כך נדב ואביהו, הקדוש ברוך הוא לקח אותם, אמר משה לאהרון הכהן, הייתי בטוח או אני או אתה. עכשיו אני רואה שלא. אני רואה שהקדוש ברוך הוא לקח את שני בניו של אהרון, נדב ואביהו. זה אומר שהקדוש ברוך הוא בחר בהם. מה פתאום חשב משה רבנו שמספיק או אני או אתה? הרי בסוף מה היה? שתיים הלכו. אז מה פתאום הוא חשב בהתחלה שזה יהיה או אני או הוא? אולי שניהם, אולי גם משה, גם אהרון. למה הוא חשב שזה יהיה רק אחד? הוא אומר לו, ככה חשבתי. חשבתי שזה יהיה או אני או אתה. בסוף אני מגלה לו, זה שניים. תשובה לזה כתוב שאנחנו ביום הכיפורים, אנחנו קוראים פרשת אחרי מות שני בני אהרון. למה קוראים אחרי מות שני בני אהרון? כיוון שבא להגיד לנו, כמו שיום הכיפורים מחפר, כך גם מיטתן של צדיקים מחפרת. יום כיפור מחפר, למרות שיכול להיות שהעבירות שעשה בן אדם הן בעוצמות אדירות, אף על פי כן, יום הכיפורים מחפר. אותו דבר, מיטת צדיקים מחפרת, אף על פי שיכול להיות שהעבירות שהדור עשה, זה בסדר גודל שאי אפשר לתאר ולשער שהצדקות של הצדיק אין בכוחה להשתוות מול אותם העבירות שעשו. אף על פי כן, מיטתן של צדיקים מחפרת. מאיפה יודעים את זה? הגמרא אומרת, מסכת בבא מציעא, אדם נתן הלוואה למישהו. נתן הלוואה 100 שקל. הביא לו אותו האדם הזה על 100 שקל, נתן לו משכון. נתן לו משכון, אומרת הגמרא, נתן לו קטה דמגל, נתן לו ידית של מגל, תמורת המשכון. המלווה מחזיק ביד שלו עכשיו את המשכון. אומרת הגמרא, אם נאבד המשכון הזה, אפילו שהערך של המשכון פחות מהלוואה. 3 שקלים שווה. 3 שקלים, 4 שקלים. נאבד המשכון, הלווה פטור מלשלם את כל הכסף של ההלוואה. אני לא אומר שלא, אולי רק כנגד הסכום של המשכון, טוב, זה, איבדתי לך את זה, אל תשלם לי. לא. זה 100 שקל שווה ההלוואה, איבדת לי דבר שווה 3 שקל, הפסדת את כל 100 שקל. אותו דבר, הצדיקים. צדיקים, הקדוש ברוך הוא לוקח אותם משכון. לוקח אותם משכון. ברגע שהקדוש ברוך הוא לוקח אותם משכון, זה אף על פי שכמויות של העבירות, הן כמויות גדולות מאוד, הקדוש ברוך הוא לוקח את המשכון, נאבד המשכון, יש כפרה לכל אדום. משה רבנו, ביום הזה, של יום השמיני המינויים, משה רבנו עומד ורואה שאש לא יורדת מהשמיים. כתוב רש"י עליו השלום אומר, ראה אהרון שקרבו כל הקורבנות ונעשו כל המעשים ולא ירדה שכינה לישראל. היה מצטער ואומר, יודע אני שכועס עליי הקדוש ברוך הוא, ובשבילי לא ירדה שכינה לישראל. כביכול שיש לו איזה פגם בגלל חטא העגל. אמר לו למשה, משה אחי, כך עשית לי?
נכנסתי והתביישתי, למה ביקשתם ממני להיות כהן? איזה בושות יש לי עכשיו? מיד נכנס משה אמו, וביקשו רחמים, וירדה שכינה לישראל. משה רבנו עמד בתפילה, ביחד עם אהרון הכהן, וירדה שכינה. ירדה שכינה על ידי התפילה שלהם. זאת אומרת שמשה רבנו חשב שאין צורך בקורבנות שאהרון הכהן יקריב. אין צורך שתרד אש מן השמיים בשביל אהרון הכהן. למה? כי מה אמור לקרוא ביום הזה? למות. או אני, או הוא, או משה או אהרון. אם ימות מישהו, אז הוא מחפר על כולם. אם הוא מחפר על כולם, יש צורך בקורבנות כבר? גמרנו, כולם כבר התכפרו. אין צורך בקורבנות. אבל משה רבנו אומר, היה לי פלא כל הזמן. אם הקדוש ברוך הוא מצד אחד אומר לי שצריך למות מישהו, שזה או משה או אהרון, אז איך זה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא בכל זאת מתעקש לבקש שיביאו גם כן קורבנות, יביאו קורבן חטאת? מה, איזה צורך יש בזה? הבין משה רבנו שזה כנראה הקדוש ברוך הוא לא מסתפק בזה. לא מסתפק במיטתם של אחד מהם, או משה או אהרון, אלא מה? בדיוק, דרגה יותר גבוהה, גם צריך להביא חטאת. אז מה אומר משה רבנו? אז אחרי אני חשבתי שאם משה ימות, יביאו חטאת. אהרון ימות, יביאו חטאת, כי לבד זה לא מספיק. חשבתי או אני או אתה, אבל אומר בסוף יתברר לו לא, שניים מתו, לכן כתוב, וכל בית ישראל יבכו את השרפה אשר שרף השם. הקדוש ברוך הוא דרש פה, עכשיו חשבתי שזה יהיה רק אחד, אני רואה שזה שתיים, כי רצון השם היה ששניהם ילכו. כדי לחפר באמת על כל הדור, לחפר על כל מה שהיה. אז גם כן השבוע הזה שהסתלק מאיתנו הרב קנייבסקי, אנחנו נמצאים עדיין בשבעה הימים. השבעה הימים זה שבעה ימים להספד, כך אומרת הגמרא מועד קטן. כמה שמדברים ומדברים, אתה רק שומע שאתה לא מתחיל לשמוע כמה סיפורים וכמה עובדות. סיפר ראש הישיבה, חכם שלום הכהן, סיפר שכשהוא ראה פעם, הוא היה בבני ברק, הוא ראה את הסטייפלר. בערב סוכות, סוחב שכח. זה שמעתי ממנו, מחכם שלום עצמו שמעתי את זה. אז הוא ראה אותו סוחב שכח, את הסטייפלר, היה סוחב ענפי דקל. בשביל סוכות היה סוחב את זה, היה כותף את זה, לפעמים פעם הוא היה כותף בירקון, אחרי זה פה בבני ברק, היה איזשהו מקום. אז רואה אותו סוחב שכח, אומר לו, כבוד הרב, אתה מבוגר, יש לך בן צעיר, לא? מה, הוא לא יכול לעזור לך? היה בגיל 80 כבר הסטייפלר אז. הבן שלך צעיר ממך, לא יכול לעזור לך? אומר, הבן שלי לומד תורה יותר טוב ממני. אני לא רוצה להפריע לו. עד כדי כך. נתנו לשבת וללמוד, לשבת ולעסוק בתורה. זה השקידת התורה, הגיעת התורה שהייתה לו, זה אי אפשר להבין. לפני כמה שנים הגיעו אליו, היה איזה יהודי בבני ברק, איזה אברך אחד, שביקשו ממנו, ביקשו לו להיות צמוד לאיזה יהודי מבוגר, לא עלינו, לא עליכם, חולה באלצהיימר, מחלת השכחה. אז ביקשו מאותו אברך שיהיה צמוד אליו, שלא לא יאבד, איך תדע איפה בן אדם נמצא. זה היה פה בשכונת רמת הארון בבני ברק. אז יום אחד הוא היה, זה התקופה של תמוז אב, היה צריך אותו האברך הזה, היה צריך להתפנות רגע. אז נכנס לאיזה בית כנסת, אמר לו, חכה רגע, אני שתי דקות אני מגיע. העמיד אותו ליד איזה עץ, אמר לו, שתי דקות אני פה. נכנס להתפנות וחוזר, לא רואה, נעלם בן אדם. היה בן אדם, מתחיל בחיפושים, לא מוצא. עוגמת נפש גדולה הייתה לו, הוא אשם בדבר, מה יעשה? חיפשו, ערבו את המשטרה, ערבו את זקה, ארגוני הצלה. לא מצאו עד הערב, זה היה בצהריים, עד הערב. בן אדם הזה, אם לא אוכל, לא שותה, בחום הזה, מי יודע, יחזיק מעמד. חכו למחרת בבוקר, שוב חיפושים, מגיע צהריים, חיפושים. מגיע ערב, כבר יותר מיממה, בן אדם לא נמצא. הגיע כבר יום למחרת, 48 שעות של חיפושים לא מוצאים. הלכו לגאון רבי יעקב אדלשטיין, זכר צדיק הקדוש לברכה. היה הרב של רמת השרון. רבי יעקב אדלשטיין הוא אח של ראש ישיבת פונוביץ', שיהיה בריא עד 120, זה הרב גרשון אדלשטיין, שיהיה בריא. הם אחים. אז הלכו אליו, ביקשו ממנו לעשות גורל הגרא. יש איזשהו גורל מסוים שהגאון מוילנה כתב, שצריך לפתוח את התנ״ך ולפתוח באיזה עמודים מסוימים. בדיוק, כן, כן, ואז יוצא לך איזה פסוקים, 777, יוצא איזה פסוקים, ולפי זה אתה יודע להכריע.
אז הוא, הרב יעקב אדלשטיין זצ"ל אמר שהוא לא כל כך מרגיש טוב, הוא לא יכול לעשות את זה, תלכו לרבי חיים קניאבסקי, שהוא יעשה את זה. טוב, הלכו לרבי חיים קניאבסקי, אותו האדם הזה, אותו אברך בכבודו ובעצמו הלך, הוא אומר, כתב על פתק, כתב בדיוק את כל הסיפור, את כל המאורע, מה שקרה, מה שזה, שהרב יעקב אדלשטיין שלח אותם וכו', שם לו את הפתק, אומר, הוא עמד בתור, אומר, כל נשים שעברו לפניו, כולם אומרים להם בוע, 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 ברכה והצלחה, ברכה והצלחה, והם מתקדמים הלאה. הוא אומר, שם לו את הפתק, שם לו את הפתק, זה בממה מוסגר, הבוע שהרב קניאבסקי היה אומר, זה רמוז בפרשת השבוע, תחילת הפרשה, ויהי ביום השמיני, ראשי תיבות בוע. ויהי ביום השמיני, ראשי תיבות בוע. זה מה ש... נפטר השבוע, קברו אותו השבוע. על כל פנים, אז באו אליו, אז הוא שם לו את הפתק, הוא אומר, הרב קניאבסקי, שלא כהרגלו, לא חותך, לא אומר, כן, לא, מותר, אסור, תלך, חושב. מה כלומר, שתי דקות במושגים של הרב קניאבסקי, זה נצח. לשבת ולחשוב, לחשוב, לחשוב, הרב קניאבסקי חושב, כעבור שתי דקות אומר לו, תלמדו מסכת בבא מציעא. כך אומר, תלמדו מסכת בבא מציעא. מסכת בבא מציעא, זה לא בבא מציעא, זה מציעא עם עין, זה לשון אמצע. אבל המסכת הזו עוסקת גם באילו מציאות שלו, אילו מציאות, מתעסק בעניינים של מציאה. תלמדו את המסכת הזו ויהיה בסדר. טוב, הלך אותו אברך הזה, מיד הגיע לכולל שלו, תפס 20-30 אברכים שעמדו איתו בכולל, אמר להם, עכשיו כולם יושבים לומדים מסכת בבא מציעא, כל אחד בזה שתי דפים, זה שלוש דפים, גמרו את זה תוך 40 דקות, מסכת שלמה, 120 דף, גמרו את זה תוך 40 דקות. 40 דקות גמרו את המסכת, והם מקבלים טלפון מזקה. מצאו את הבן אדם, ללא רוח חיים כמובן, בפתח תקווה. אבל מצאו אותו. זה הרב קניאבסקי אמר, תלמדו בבא מציעא, תמצאו אותו. ככה היה. זה סיפור אחד. עוד סיפור היה, הרב קניאבסקי ידוע, שקידת התורה שלו זה דבר שאי אפשר להבין בכלל באיזה השגות. היה פעם איזו קבוצה של בחורים, הגיעו אליו, אמרו לו, אנחנו רוצים ללמוד עם הרב חברותא. זה סיפור שלפני 30 וכמה שנים. רוצים ללמוד עם הרב חברותא. פעם בחודש שהרב ימסור לנו שיעור בתלמוד ירושלמי. פעם בחודש שיעור בתלמוד ירושלמי. אמר להם הרב קניאבסקי, למה פעם בחודש? כל יום. אמרו, בסדר גמור. מתי קודם? באיזה שעה? מתי לבוא? בצהריים? לא. שעה לפני הנץ. שעה לפני שאני מתחיל את התפילה, ב-4 לפנות בוקר, כל יום, הוא אומר, אבל יש לי תנאי איתכם. היו קבוצה של 20 תלמידים, יש לי תנאי איתכם. התנאי הוא שאין מושג כזה של אונס. אין מושג של חיסורים ואיחורים. מי שאיחר, מי שחיסר, גם אם היה לו אונס הכי גדול, לא מעניין אותי מה שיהיה לו, הוא כבר לא יכול להיות בקבוצה. הוא בסדר גמור. ישבו, למדו איתו, היה אחד התלמידים, היו כבר בתקופה הראשונה, כולם היו, אחר כך זה לא התעורר, זה השעון מעורר, לא צלצל לו, הלך בפחד, נשארו ממש קבוצה מצומצמת של 2-3. אחד מהתלמידים, מהאלה שלמדו איתו, עמד להתחתן, לפני חתונה. הוא אומר, אני לפני חתונה, אני יודע שצריך לבוא לרב קניאבסקי, ללמוד איתו בבוקר. באותו לילה של החתונה שלו, לא ישן, אולי שעה ישן בלילה, ארבע לפנות בוקר הוא אצל רב קניאבסקי. כל השבע ברכות, עברו ימים של שבע ברכות, יום אחד היה עייף לגמרי, לא שייך, אומר, לא שייך לקום, עייף כבר כמה מסוגל, גרר את עצמו, הגיע באיחור של כמה דקות. הגיע באיחור של כמה דקות, הרב קניאבסקי מסתכל עליו והמשיך את השיעור. ממשיך את השיעור, כאילו, קלטתי אותך, ממשיך את השיעור, טוב. ככה היה ש... למה זה התחתן, נולדו לו ילדים, בן ראשון, בן שני, בן שלישי. לפני הלידה של הבן הרביעי שלו, 2 בלילה, אשתו אומרת לו, אני מרגישה צריכה ללכת לבית חולים. לוקח אותה ב-2 בלילה לבית חולים, בדיוק הלידה, 4 לפנות בוקר. הוא נמצא איתה בבית חולים. 4 לפנות בוקר, מגיע אליו לרב קניאבסקי, לקח ישר מונית מבית חולים ישר לבית שלו. שוב הרב קניאבסקי מסתכל אליו. בסיום השיעור, אומר לו הרב קניאבסקי, זהו, היום היית, מהיום אתה כבר לא מגיע יותר. למה? אמרנו, אין איחורים, אין חיסורים, אין אונסים, אין שום טענה.
טוב, אז כן, המחור הזה, התלמיד הזה, כבר סיפור של כמה שנים השיעור הזה, זה לא סיפור של יום אחד, זה לשבת לשמוע מן השיעורים. טוב, זה עוד לפני התקופה שהוא היה מסיים את ה... כנראה כי הרי מסיים הרי את כל התלמוד ירושלמי, תלמוד בבלי בכל שנה, זה עוד לפני התקופה שהוא התחיל לסיים את התלמוד ירושלמי כל שנה. התחילה היה מסיים רק את התלמוד בבלי, אחר כך הוא הוסיף עוד הוספות, כל השולחן ערוך, כל ה... טוב. באמצע היום ניגש אותו האברך הזה, נכנס לבית של האפקניבסקי, אומר, אני מבקש, מתחנן, פעם אחרונה. אמר לו, לא, אמרנו, הסתיים הסיפור. באו הבני בית, אמרו לו, לא, אמר לו, האפקניבסקי בסדר. אבל זה פעם אחרונה, פעם הבאה, גמרנו, אל תבקש, אל תתחנן, סיימנו עם הסיפור הזה. באמת ככה היה. במשך עוד כמה שנים טובות עד שסיימו את כל התלמוד ירושלמי, ישב איתו, זה סיפור של איזה 10 שנים, בסך הכלי שלמד איתו, ישב למד איתו, סיים את כל התלמוד ירושלמי. אז זה סיפור על האברך הזה שלא פספס, אבל הסיפור הגדול זה על הרב קניבסקי עצמו. שהוא עצמו לא מושג של חולה, ולא מושג שלא מרגיש טוב, ולא מושג של, יש לו איזה חתונה בדיוק של איזה בן או של נכד, זה בסיפור של לפני 30 וכמה שנים, עדיין הוא בכל זאת היה מסתובב. שום דבר, הלך לישון גם מסתם מאוחר בלילה. לא. קביעות זה קביעות. לא מפספס אפילו לא יום אחד. זה שקידת התורה, יגיעת התורה. כל מי שלומד, כתוב בתנא באבות אומר, מי שלומד תורה לשמה, זוכה לדברים הרבה. ונהנים ממנו עצה ותושייה. איזה דברים הרבה? ככה מפרשים מסבירים רוח הקודש. אז אם ככה, בפשטות אנחנו מבינים, הפשט הפשוט, שמי שלומד תורה, כל הלומד תורה לשמה, זוכה לדברים הרבה. אז מה אנחנו מבינים? אחרי שהוא למד תורה לשמה, אז הוא זוכה לדברים הרבה. זה סיבה שאדם רוצה לזכות לדברים הרבה, שישה ללמוד תורה. אבל אפשר להסתכל את זה גם הפוך. אם אתה רואה אדם שנהנים ממנו עצה ותושייה, והוא זכה לדברים הרבה, מה זה מעיד שמה התורה שלו? זה תורה לשמה. זה לשני הכיוונים. זה מתחיל עם תורה לשמה וזוכה לדברים הרבה. אז גם כן מי שאנחנו רואים שהוא זכה לדברים הרבה, זה מעיד כמה תורה לשמה שהוא למד. שבעזרת השם יהיה מליץ יושר על כל עם ישראל שנזכה לגאולה שלמה ברחמים בקרוב אמן.